טוב, אז בוקר טוב קודם כל לכולם, טוב, אני אציג את עצמי לפני שאני אתחיל, קוראים לי אסף, אני בשנתיים האחרונות מקדם את תחום הקיימות במרכזי הפיתוח של אינטל, ובתוך התפקיד הזה אני גם מוביל את מה שאנחנו קוראים לו הקהילה הסביבתית של אינטל, שזה איזשהו פרויקט שבנינו מתוך התפקיד הזה של הקיימות, ובוא אני אתמקד בזמן שניתן לי. אז בלי עוד הקדמות נתחיל. אז איך הכל התחיל? נתנו לי רבע שעה, אז אני לא אספר את כל ההיסטוריה של איך הכל התחיל, אבל אני אגיד שלפני שנתיים נפתח תפקיד לקידום הקיימות בקבוצה של הילד, ואני נכנסתי לתפקיד, בעצם זה היה תפקיד חדש, זה לא תפקיד שעשו אותו קודם, ומתוך הדבר הזה היינו צריכים לבנות בעצם מה זה אומר, מה הולך לקרות בתוך העולם הזה של הקיימות, ולי היה חשוב שלפני שאנחנו צוללים לתוכניות ולפרויקטים וליעדים וללוזים, היה חשוב לי להבין איך לחשוב על זה, והסיבה היא שאנחנו מדברים על קיימות, וקיימות זה משהו מאוד רחב, ואפשר להסתכל עליו מהמון כיוונים, אפילו בתמונות שאנשים העלו היום ראינו שיש המון המון פרשנויות למה זה אומר קיימות. אז לפני שצללנו ליעדים ולתוכניות, היה לנו חשוב בקבוצה לבנות את איך בכלל לחשוב על זה, איך לחשוב על תוכנית לקידום קיימות. ומתוך זה נולדו, אפשר לקרוא לזה ארבע קודים או ארבע דרכי חשיבה, שיעזרו לנו לחשוב על מה אנחנו רוצים לעשות, מה חשוב, ואיפה יש לנו את האפשרות להשפיע סביבתית ובכלל בצורה הטובה ביותר. אז אני אעבור על העוגנים האלה, ובעצם אפשר לראות איך כל אחד מהם באיזשהו אופן קשור לערך של למה להקים קהילה של עובדים, זה משהו שהוא רלוונטי ויש לו השפעה ומשמעות במאמץ שלנו לעשות קיימות או לעשות סביבה. אז הראשון הוא ליצור תביעת רגל אקולוגית חיובית, לצד הפחתת תביעת הרגל האקולוגית השלילית. אז לרוב כשאנחנו אנשי סביבה מדברים על קיימות, אז אנחנו מדברים על להפחית את ההשפעה הסביבתית השלילית שלנו, שזה חשוב מאוד, והילד דיברה על זה בהקשר של ההתייעלות האנרגטית, אבל הרבה פחות, היום אולי קצת יותר, אבל הרבה פחות מדברים על היכולת שלנו ליצור השפעה סביבתית חיובית. קוראים לזה גם תביעת יד סביבתית. והרעיון הזה אומר שאנחנו כן עושים את המאמץ הכי גדול להפחית את ההשפעה השלילית שלנו, אבל לצד זה אנחנו בודקים גם אם ואיך אנחנו יכולים לייצר השפעה חיובית על הסביבה. העיקרון השני אומר שמגוון מביא חוסן, והעיקרון הזה הוא עיקרון אקולוגי, כל מי שלמד אקולוגיה או ביולוגיה מכיר את העיקרון הזה, והוא בא מהעולם של המערכת הטבעית, של המערכת האקולוגית שלנו, אבל בהקשר של העבודה שלנו, אנחנו רוצים בעצם להיות יצירתיים, ולא בהכרח לעקוב אחרי טרנדים ירוקים, כי הרבה פעמים כשאנחנו חושבים על קיימות, אז יש כל מיני טרנדים של מה עושים או מה נראה חשוב, ויכול להיות שהטרנד הכי לוהט זה כן מה שאתם צריכים לעשות עכשיו, אבל הרעיון אומר שאני רוצה לבדוק באמת עם מה שאני הולך להשקיע בו את האנרגיה שלי, גם הכספית וגם הזמן שלי ושל הקבוצה שלנו, האם בקונטקסט שלנו הוא הדבר הכי נכון להשקיע בו את הזמן. אז אנחנו לא הולכים בצורה עיוורת אחרי הטרנד הבא, אלא בודקים באמת מהם הדברים החשובים לנו. הדבר השלישי הוא פתרונות במעלה ההר, שזה מושג שמגיע מעולם שימור מים או שימור נגר, שאומר שכשיורד גשם ויש סחף של
מים ומעל פני הקרקע, אז הוא מתחיל במעלה ההר ויורד לאט לאט למטה. וככל שהוא יורד, הנזק שהוא עושה הוא יותר גדול. והרעיון הזה בעצם אומר שאנחנו רוצים להתחיל לטפל בבעיות שלנו, במקור שלהם, ולחשוב, אנלוגיה נוספת היא אומרת שאנחנו בעצם מחפשים את שורש הבעיה ולא רוצים להתמקד בסימפטום. זה לא אומר שאם יש סימפטומים אנחנו לא נטפל בהם, אבל לנסות לחשוב על הבעיות שלנו מהמקור שלהם. וזה לוקח אותי לדבר הרביעי, שהוא בעצם, כשאנחנו מדברים על קיימות, אז אנחנו גם מדברים על משאבים תמיד, וניהול משאבים, ואחד הדברים שחשבנו עליו זה שאחד המשאבים היקרים ביותר בטבע הוא התודעה האנושית, או הדרך שבה אנחנו חושבים, והסיבה לזה זה שאיך שאנחנו חושבים זה מה שאנחנו נעשה. זאת אומרת אם אנחנו חושבים שהדבר הנכון ביותר הוא לחצוב מהקרקע משאבים מתכלים ולהשתמש בהם לייצור אנרגיה, זה מה שנעשה. וזה מה שעשינו לאורך ההיסטוריה, זה לא הגיע מרוע, זה הגיע מתוך מחשבה שזה הדבר הנכון בזמן לעשות. ואם נחשוב על זה שהדבר הנכון ביותר הוא להשתמש באנרגיה שהיא מתחדשת, אז זה מה שנעשה. ובגלל זה מאוד חשוב איך אנחנו חושבים על הדברים, ובגלל זה מאוד חשוב לנו בתור אנשי סביבה וקיימות, להיות מסוגלים להשפיע גם על איך הציבור או איך אנשים חושבים על העולם הזה של קיימות. וכל הדברים האלה בעצם הובילו לזה שאנחנו רוצים וצריכים לשתף את ה... לנו באינטל יש כמות מאוד גדולה של עובדים, ובעצם אפשר להגיד שזה איזושהי קהילה מקומית, קהילה הפנימית שלנו, שאנחנו אחד רוצים לשתף אותם במה שאנחנו עושים בתור אנשי סביבה בארגון, ושתיים אנחנו באמת רוצים לשתף אותם ולתת להם הזדמנות להגיד מה חשוב להם ולהיות חלק מהמאמץ המשותף הזה. אז דיברנו על בעצם הבנו למה קהילה אולי היא יעד חשוב בפני עצמו, רק מבחינתי, רק בגלל אפילו ההשפעה התודעתית או המחשבתית, להקים קהילה של עובדים שחיה ונושמת קיימות, זה כבר חשוב בפני עצמו. אבל עוד אלמנט חשוב של למה הייתי מציע לכל אחד לעשות את זה, זה שקהילה של עובדים זה גם כוח מניע. כשאני רוצה עכשיו להניע מהלך בארגון שלי, שיכול להיות שהוא עולה הרבה כסף, ויכול להיות שהוא לא בסדר עדיפויות, כשאני בא ואומר, יש 1,300 אנשים שהדבר הזה חשוב להם, זה לא רק שחשוב להם קיימות, אלא יכול להיות שהנושא הספציפי הזה הוא מה שחשוב להם, אז זה איזשהו גב, שאם הייתי בא בתור אסף, מקדם קיימות, אני אומר שהנושא הספציפי הזה אולי חשוב כי זה נראה לי ככה, אז זה הרבה פחות חזק מאשר אם זה חשוב לקהילת העובדים, שבעצם זה הלב של הארגון. אז איך אנחנו עושים את זה? אז רשמתי קצת את הדברים הטכניים, כמו ערוץ תקשורת ותשתית, שזה משהו שחייבים, איזשהו תשתית שעליה ייבנה כל מה שנעשה. זה יכול להיות ניוזלטר ואתר, טפסי הרשמה, ומתוך ההבנות שדיברתי עליהן מקודם, ליצור איזושהי תוכנית של תכנים ופעילויות למהלך השנה, ולדעת לחבר בין הפעילויות לישות הזאת שנקראת קהילה. כי אני יכול לעשות פעילות שהיא מאוד נחמדה, והיא לצורך העניין בתמונות פה למטה, פעילות של עץ אחד, משהו, ככה נקרא הפעילות, ואנשים יבואו ויהנו, אבל הם לא יחברו בקונטקסט לזה שזה קשור לקהילה. אז לדעת לחבר בין הפעילות וישות הקהילה. אני אגיד במילה אחת על הפרויקט הזה, כי הוא עוזר להבין איך אנחנו מחברים את הדברים שדיברתי עליהם מקודם לאיזשהו פרויקט פיזי בשטח. ואולי חלקכם מכירים את פרויקט עץ אחד, זה פרויקט של יוזמת האנרגיה הטובה, זה פרויקט שעושים אותו בכל מיני פורמטים,
וגם אנחנו באינטל עשינו אותו עוד לפני, זה בתמונות זה מה שעשינו בשנה שעברה, ובאינטל עשינו אותו עוד לפני זה, ובעצם זה פרויקט של נטיעת עצים במובן הכי פשוט שלו, שאנחנו יכולים להחליט שאנחנו שותלים, משלמים ליוזמת האנרגיה הטובה והם ישתלו עצים באיזשהו יער קקל או באיזושהי סדרה עירונית. אנחנו יכולים לבחור לגדל אצלנו משתלה כזאת של עצים ואחר כך לצאת לפרויקט נטיעות בשטח. אבל כשניגשנו לפרויקט הזה, אחד הדברים שחשבנו עליו זה שאנחנו רוצים לייצר אימפקט שהוא מעבר לאימפקט הסביבתי. זאת אומרת, למה בכלל לעשות את זה? קודם כל, כי ברמה הכי סביבתית יבשה, העצים מקבים פחמן, הם מקבים פחמן לקרקע ולעץ. אז יש לנו פה השפעה סביבתית ברגע שאנחנו שותלים עץ, שאנחנו גם יכולים לחשב אותה, אבל אמרנו, אולי זה לא מספיק, אולי זה לא מספיק רק ההשפעה הסביבתית, אנחנו רוצים ליצור השפעה שהיא יותר משמעותית מזה, ומה שאנחנו רוצים לחבר עצים לאנשים. אסף, אני רק אגיד, יש לנו עוד 5 דקות. בסדר. והדבר והדרך שעשינו את זה, זה בעצם יצרנו אירוע שהוא מאוד מאוד אטרקטיבי, הבאנו עצים ממשתלה שהיא מתמחה בעצי זני מורשת מקומיים ועתיקים, עשינו פרסום, תכננו קמפיין עם שלטים ופוסטרים במעליות ובפלזמות, ובסוף הוצאנו מייל אחד לעובדים, ובתוך רבע שעה אנשים, קודם כל, מה שאמרנו זה שאנשים מוזמנים לשתול עץ שנגדל אותו במשך שנה בבניינים שלנו, ואחרי שנה הם ייקחו אותו לשתילה בחצר, או בשכונה, או ברחוב, או בגינה הקהילתית שלהם, ואחרי רבע שעה הרשמה נסגרה, היה 300 מקומות בהתחלה, ואחרי זה הוספנו עוד 150. בסופו של דבר שתלנו 450 עצים בפרויקט הזה, שכל עץ נשתל על ידי עובד אחד, והוא גודל במשך שנה בבניינים שלנו, ואחרי שנה הם לקחו אותו לשתילה אצלם בבית, ואחד הדברים שאני חושב עליהם בהקשר הזה, זה שגם אם הבן אדם לא חשב על זה כשהוא נרשם לפרויקט, להירשם לפרויקט כזה זה להתחייב לגדל עץ במשך 30 שנה. עכשיו, מבחינתי יש פה איזשהו חיבור שהוא קצת יותר עמוק, ויש פה איזשהו אפשרות לאימפקט שהוא מעבר לאימפקט הסביבתי, ויכול להיות שאם הוא יתחבר לנושא הזה, אז עכשיו הוא ישתול עוד עץ, או השכן שלו יראה את זה וגם ישתול עץ, ויש את ההשפעה המשנית הזאת שאנחנו לא יכולים לחשב אותה, אבל היא משמעותית ברגע שאנחנו מתעסקים עם קהילה ועם אנשים. טל שאל, מי טיפל בעצים בזמן שהם היו על הגג של הבניין שלנו, אסף? הייתה השקיה אוטומטית, ויש לנו גנן באינטל שהוא עשה איסוב פעם בחודשיים-שלוש, זה עצים מקומיים ועצים חזקים, ככה שהם לא היו צריכים טיפול מיוחד. חלק מהעובדים ששתלו עץ, הם באו, היו כאלה שבאו פעם בשבוע לבקר את העץ, אבל בשלב הזה של התינוקיה הם לא צריכים טיפול מיוחד. אז קצת דברים שעשינו, שחלקם הילד הציגה לפני הקורונה, זה מסיבת החלפת בגדים יד שנייה וגינה קהילתית שהקמנו בפתח תקווה, עשינו כמה הקרנות של סרטי סביבה והרצאות אצלנו בקמפוסים, ושני דברים של אחרי הקורונה, שני פרויקטים מרכזיים, זה פרויקט אחד של מגלים איך מגדלים, שזה סדרה של הרצאות איך לגדל מזון בבית, שעשינו באביב ובקיץ האחרון, סדרה של 10 הרצאות שהשתתפו בה מעל 700 עובדים, לאיך לגדל את המזון בבית, וזה היה פרויקט מאוד מוצלח, ואנשים שלחו תמונות של הגינות שלהם ושל התוצרת שהם מגדלים אצלם, ועוד פרויקט יחסית חדש שהושק רק לאחרונה, זה הפודקאסט שנקרא מקיימים בית, שבעצם אני משוחח עם מגוון מומחים בארץ מתחום הקיימות, כדי לעזור לעובדים שלנו שנמצאים רוב הזמן בבית עכשיו, להיות יותר סביבתיים בהתנהלות שלהם בבית, בהתנהלות היומיומית שלהם.
ואני אגיד מילה אחת על מה שמקושר, מה שמחבר בין כל הפרויקטים האלה, זה שאפשר לחשוב על זה שיש את המעגל הפנימי, שזה הגרעין של אולי מה שמוביל את התחום של הקיימות, שזה האחריות התאגידית, וזה הקבוצה שלנו שמתעסקת בסביבה, שזה האנשים שחיים ממש את התחום הזה. אפשר להסתכל על המעגל החיצוני בהקשר של הקהילה, שזה כל האלף ומשהו אנשים שנרשמו, לקבל את הניוזלטר. בסופו של דבר, המעורבות שלהם, של מי שרק מקבל את הניוזלטר ונחשב חבר בקהילה, היא לא משמעותית. אבל המעגל של כל מי שמשתתף בפרויקטים האלה, שהוא מעגל אמצעי של אנשים שהם לא רק חברים בקהילה, אלא הם לוקחים חלק פעיל באיזשהו אופן, זה לדעתי מה שהמעגל שמחיה את שתי המעגלים החיצוניים, גם את הגרעין שבסופו של דבר מוביל ומנהל את התזמורת הזאת, וגם את האפשרות של עוד אנשים להיחשף לדברים האלה. וזה המעגל שחשוב מאוד לטפח, המעגל הפנימי הזה של האנשים שלוקחים חלק, של האנשים שחשוב להם, של האנשים שמקשיבים לפודקאסט, שבאים לאירוע, ששואלים שאלה, שמבקשים איזשהו נושא יטופל. זה המעגל שמאוד חשוב לטפח. אז אני אגיד לסיכום, אני אחזור שוב למה כדאי להקים ולתחזק קהילת קיימות. אז הדבר הראשון זה שזה יחזק את היכולת שלכם להניע תהליכי קיימות כלליים בארגון, זה יוצר אימפקט הודעתי שהוא חשוב בפני עצמו, ולא תמיד אנחנו יכולים למדוד את ההשפעה שלו, וזה מאפשר איזשהו צינור שהוא מרחב אחד לנו כאנשי סביבה לשתף את העבודה שלנו ואת מה שאנחנו עושים, ולתקשר את זה בצורה טובה יותר, וזה הולך לשני הכיוונים, כי גם ברגע שאנחנו עושים את זה, אז לעובדים יש איזשהו מרחב שהם יכולים להגיד מה חשוב להם, ולהשתתף בדבר הזה. ואני אגיד מילה אחת על להשתתף, זה כשאני חושב על האנשים בקהילה, אני לא חושב עליהם כלקוחות שלי, אלא כעל שותפים. מבחינתי יש לנו איזשהו מאמץ משותף, זה נקרא המאמץ הסביבתי, זה נקרא קיימות, והם מבחינתי שותפים שלי, ואני יוצא לכל אינטראקציה איתם מתוך המחשבה הזאת. ועוד מילה אחרונה זה שהצגתי פה מאוד מאוד בקצרה איזשהו תהליך שעברנו בשנתיים האחרונות, ואני רציתי להגיד זה התהליך הזה הוא התאים לקונטקסט שלנו באינטל, שהוא קונטקסט מאוד מסוים, ואין דרך אחת נכונה לעשות את זה. הדרך הנכונה זה הדרך של להכיר את הקהילה המקומית שלכם, הקהילה המקומית שלכם בהקשר שאנחנו מדברים זה הארגון שלכם, את האופי שלה, את הצרכים שלה, ולהבין בעצמכם איך אתם יכולים ורוצים או צריכים לעשות תהליך כזה אצלכם. יופי, תודה רבה אסף, היה מרתק. שרית שאלה כמה עובדים יש בסך הכל במעגל הפנימי הזה שהצגת. הצגת שיש שני מעגלים, אז זאת הייתה השאלה שלך. המעגל האמצעי, זאת אומרת, זה המעגל של... לא, מעניין אותי לדעת, אחרי באמת שנה וחצי, כמה אנשים נמצאים במעגל הפנימי. המעגל הפנימי זה אנשים שמשתתפים כל האנשים שמשתתפים בפעילויות. אז תראי, אני יכול לתת לך את הסך הכל של האנשים שהשתתפו בפעילויות, וזה המון, כי זה מצטבר. אבל נניח בממוצע, אם יש לי פעילות אחת, בכל זמן נתון, אז אחוז טוב זה 50% מכלל הקהילה שמשתתפים. לצורך העניין מגלים איך מגדלים, זה בערך 50%, כי יש לי היום 1,300 אנשים בקהילה. מדהים. משהו כמו 600 או 700 השתתפו בהרצאות האלה. אבל גם אם 20 או 30% משתתפים, זה גם... ברור, ברור, ברור.